היי, נעים מאוד. שברתי את היד, אתה יודע? אני יכול לחתום לך על הגבס אם את רוצה. הכנתי סנדוויצ'ים, איך קוראים לך? אני? כן. אני אופיר. אני רותי. נעים מאוד. אופיר? היי. בוא תגיד שלום. היי, נעים מאוד. היי, אני דניאלה. זה נדב, בן שלי. מה קורה, נדב? הוא עושה לוקסמית. בהצלחה, במנעולים. תודה. אופיר, אל תתבייש איתם. לך, תעשה מה שאתה רוצה, קפה, פיפי. לשירותים, בוא, חמוד, בוא. לא, אני בסדר. אני באמת בסדר. אופיר אמרת, נכון? אתה צריך לשירותים? לא, באמת שאני בסדר. אוקיי. כן, ויש פה גם צבאי היום. יופי. כן, הוא לא אורח, אבל הוא צבאי. אוקיי. שושי, תקשיבי, אני צריכה ניילון פה לגבס שלי, למקלחת. אני לא יכולה בלי. מה קורה? בסדר. אתה בלוקסמית? כן, אני עושה מנעולים. אתה גר פה? כן. נחמד. איך פה? כיף? כן, נחמד. נראה ככה. תמשיך ליהנות. תצליח. תודה. מה מחברה הכינה לך סנדוויץ'? קוראים לי רותי אבל. סליחה, רותי. קוראים לה רותי. רותי זה השם שלה.